שב מתני, שב. לפני 6 עשורים נולד אחד לזוג הורים, אח לשניים, בן שלישי, שכבר בגיל 5 הפך לאבו אבא, אחרי ששם לב האבא שמשהו השתבש, והילד לא 6. כבר מגיל צעיר הסתבר שזה הקטן לאיש שובב. מבית הספר קוראים להורים או שולחים מכתב. אצל ההורים היקים זה ממש סקנדל, אבל לילד יש המון פוטנציאל. כיאה לבן זקונים של יקס, יש אמא שמפנקת ואבא שמקפיד על משמעת, כי זאת יש לדעת, ראשית במשק עוזרים, ורק אחר כך זמן חברים. כשהגיע הזמן להתפקד, הצטרף לסיירת שקד, ובתום 3 שנים קיבל בפנקס המילואים. מילואים למי שלא יודע, דבר שאין לו אח ורע. שם מתנתקים, הכל שוכחים מהמשפחה, מהמשק, כי שם זה רק אחים לנשק. עוברים ימים תקופה חולפת, חייו נקשרים אל הלול והרפת. כבר יש 2 בנות ובן, המשק הולך וגדל, ואפשר לקחת פסק זמן לטייל בסין או ביוון. אבל תמיד לחזור הביתה ולהגיד בגאווה, אין כמו בארץ הקטנה. תראו מה עשו פה ב60 שנה. ובכלל, הוא בחור אופטימי. החיים יפים, צריך לחיות, להתגבר, לצחוק וליהנות. וחיי שגרה זה ממש לא רע. לקום כל בוקר, מעט לפני השעון, לנסוע למרכז המזון, כשכל הילדים כבר מזהים את האיש בבגדים הכחולים, על הטרקטור הירוק, כובע מצחייה ומשקפיים עגולים, שמסמן שלום באצבע בכל בוקר אחרי 7. גם לסבתא עדינה. ויש לו הסיבוב הקבוע, השבועי הקבוע, שבו הוא ממלא טוטו אצל שוקי, נכנס לבנק בקריית מלאכי, בודק איזה עסקים חדשים נפתחים, וכמובן, כמו אבא טוב, צריך לילדים לדאוג. אז אם יש איזו תקלה, אצל דני בקטנה. עוברים דירה, יש לבדוק גדר, דני יסדר. צריך לבדוק בבנק את העו"ש, דני מוכן עם הרשימה מראש. ואם זו בעיה ממשית, תמיד ייתן תמיכה נפשית. ועכשיו כשהוא כבר סבא, הוא מרגיש ממש סבבה. עם הנכד משתולל עד שהוא מתחיל להיעלל. או אז מיד אומר קדימה, לך תבכה אצל אמא. כן, עברו 6 עשורים, אבל בינינו עליך לא רואים. אז דני יקיר, שתמשיך להרגיש צעיר, להשתולל עם הילדים, להתרגש גם מדברים קטנים, להתגבר על כל מכשול, והחשוב יותר מכל, שתמיד תהיה בריא, כדי שתוכל ליהנות מכל מה שתרצה, מהאישה והילדים והנכד ומכל מה שבדרך. אוהבים אותך.